נסכם את הפרקים האחרונים שעסקנו בהם. בעל התניא אומר ששורש כל המצוות עשה לאנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. ושורש כל מצוות לא תעשה זה לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. כדי להסביר את העניין הזה, הוא מקדים לנו הקדמה. שריבונו של עולם, בריאת העולם, ברא את העולם, לא בעשרה מאמרות, דיבור כביכול. זה משל להסביר את העניינה של הבריאה. דיבור פירושו של דבר להוציא דבר מן הכוח אל הפועל. אבל זה לא כמו אצל האדם, שאדם מדבר וכאילו ההבל היוצא מפיו, הדיבור היוצא מפיו, הוא מתנתק ממנו והוא עומד בפני עצמו. אלא ריבונו של עולם, כל הבריאה כולה זה בעצם הופעה אלוקית. אין מציאות חוץ מההופעה האלוקית. כל הזמן הקדוש ברוך הוא מקיים את הבריאה, והיא כל הזמן תלויה וקשורה בו, והיא בעצם הופעה שלו. ואת הדבר הזה הוא מעריך להסביר שכל בטל כלפי הגדולה האלוקית, בתחילה גם נדבר על הכל בטל כלפי הגדולה האלוקית, ריבונו של עולם הוא המקור של הכל, והאור כמו אור השמש הוא בעצם מתפשט ומתפשט ומתפשט, ובמקור שלו זה עצום האור, והכל מתבטל כלפי האור של השמש, אבל לא זו בלבד, אלא בעצם זה הכל, כל האורות שיש, כל האורות שמתפשטים זה אור השמש. אז ריבונו של עולם מופיע, כל המציאות היא הופעה של הקדוש ברוך הוא. יש הופעה פנימית, יש הופעה של העולם, הבריאה, ויש הופעה של רצונו הפנימי של הקדוש ברוך שזה כל המקיים את כל המציאות, כל המגמה של המציאות, כל התוכן של המציאות. וזה רמח איברים, כביכול ההופעה הפנימית היא רמח המצוות ושעשה לא תעשה, שהם פנימיות רצונו של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, זה הסיבה של הקיום של העולם. אז כל אדם שמקיים מצווה, פה מופיע רצונו של הקדוש ברוך הוא. מופיע מיד רצונו של הקדוש ברוך הוא. זה לא נפרד, כאילו הקדוש ברוך הוא רוצה שאדם יקיים את המצווה, והמצווה שמתקיימת היא עומדת בפני עצמה. אור השם בעצמו מופיע. מופיע על ידו של האדם. והקדוש ברוך הוא ברא את העולמו באופן כזה שהאור השם מתפשט, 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 מצטמצם עד שהוא כל כך מצטמצם שכאילו לא נראה שריבונו של עולם, שזה בריאה אלוקית, שהיא מוסתרת ומוסתרת ומוסתרת. זה במציאות, וגם כאן אותו דבר באור הפנימי של הקדוש ברוך הוא, שיש האור גלוי של הופעת האור. רצונו של הקדוש ברוך הוא, ויש הפך רצונו של הקדוש ברוך הוא. אם אדם חס וחלילה עושה חוטא, אז זה הפך רצונו של הקדוש ברוך הוא, וכאן כאילו המציאות, האור האלוקי של הקדוש ברוך הוא מופיע בגלות. אז זאת אומרת, אני רוצה שתבין את הדבר הזה, כמו שבעולם הזה הקדוש ברוך הוא לא רואים אותו, רואים את הטבע, רואים את הבריאה, ולא רואים אותו, כי הוא מסתתר, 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 מכוסה כביכול, אבל בעצם הכל זה הופעה אלוקית, אבל הופעה מכוסה ומסתתרת. אז יש גם, כמו שיש בבריאה עצמה, יש גם בנשמה של הבריאה. זאת אומרת, ברצון הפנימי של הקדוש ברוך הוא. מה תהיה המהות של הבריאה? מה יהיה התוכן של הבריאה? וגם בזה, יש מצב כזה שגלוי, אור השם גלוי, שאדם עושה את המצוות, ובעיקר כשאדם לומד את התורה, הוא מגיע אז
הופעת אור השם, על ידו מופיע אור השם בצורה ממש, זה לא איברים, זה מה כזה, מה עצמיות כביכול, חיבור של קודש הבריך ואורייתא והאדם שעושה את המצווה, אור השם ממלא אותו, ממלא אותו, מקיף אותו מכל הצדדים. ואמר זה של רצונו, הוא יכול מתפשט עד שהוא גם מופיע בהפך רצונו, כאילו בגלות. ואז אדם מתנתק לגמרי מהגדולה האלוקית. וזה הוא מחדד את הדברים הללו, שבעצם צריך להבין שכל פעם שאדם חלילה וחס עושה שלא כרצונו של הקדוש ברוך הוא, באותה שעה הנתק שלו מהקדוש ברוך הוא נמצא במטה, מטה, מטה. כשהוא רוצה את עושה רצונו של הקדוש ברוך הוא, הוא גבוה, מעל גבוה, וכשחלילה וחס אדם לא עושה את רצונו של הקדוש ברוך הוא באותה שעה, הוא לוקח את האור השם שבתוך קרבו, אור הרצון האלוקי שבתוכו, ומוריד אותו מטה מטה למקומות הכי נמוכים והכי מזוהמים והכי מקולקלים. ואז הוא מוסיף ואומר לנו, אז זאת אומרת שאדם מתבונן, שבעצם חליל לא יחס אדם, כשעומד בניסיון של עבודה זרה, אז הוא מוכן למסור את הנפש. וזה כל אחד יש לו את הטבע הזה, שהוא לא רוצה להתנתק מהקדוש ברוך הוא באופן מוחלט. ואז צריך אדם להתבונן, שבעצם זה לא רק שהוא עושה חס וחלילה, כשרוצים לקפות אותו לעשות, לעבוד עבודה זרה, אז הוא מתנתק. כי כל המצוות כולה, כל הלא תעשה כולם, הם בעצם ענפים של שלא יהיה לך אלוהים אחרים על פנה. זה לא, וכמו שאדם לא רוצה לעבוד עבודה זרה, אפילו בהבזרה יהוד עבודה זרה, אפילו כאילו עבודה זרה, ומפני שהוא מרגיש שהוא כאילו חלילה וחס מתנתק מריבונו של עולם, כך אדם צריך להתייחס בעצם לכל עבירה ועבירה. זה בעצם, זה המהלך שהוא מוביל אליו. כן יש הבדלים שאנחנו יודעים בין חומרת העבירות ובין קדושת המצוות. ויש עבירות שהעונש עליהן הוא קרב, ויש עבירות שהעונש עליהן הוא מלקות. ואנחנו רואים שזה אין, זה לא שאת כולם חמורות באותה מידה. כן. הוא התייחס לזה. שמה שלכאורה נראה שיש בזה הבדל. מה שפיקוח נפש לא, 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 לא בדיוק, מה שפיקוח נפש דוחה שאר עבירות. אז איך יכול להיות שהוא דוחה עבירות? כל מה שאדם עושה באותה שעה זה כמו עובד עבודה זרה. אז למה פיקוח נפש דוחה שאר עבירות? וגם יעבור ועל ירג. היינו כפירוש חז"ל שאמרו אמרה התורה, חלל עליו שבת אחת כדי שישמור שבתות הרבה. לא משום קלות העבירות וחומרה. זאת אומרת, השאלה היא, למה פיקוח נפש דוחה שאר עבירות שבתורה? הרי הכל זה הבזרה יהוד עבודה זרה. אז היה צריך למסור את הנפש על כל הדברים. אז הוא אומר, יש לנו כללים. כמובן שאתה צודק במובן הזה שבמובן מסוים, זה כל חטא וחטא הוא הענף של עבודה זרה. אבל במובן אבל יש באמת ענפים קרובים וענפים רחוקים, אבל צריך רוצה לחדד את הדבר הזה שבכל זאת זה אפילו, זה משהו, כמו שאנחנו אמרנו, משהו של אפיקורס זה אפיקורס, אין בזה מדרגות, קצת אפיקורס, מה זה? קצת עובד עבודה זרה, קצת מאוד עובד עבודה זרה. זה מה שהוא רוצה להדגיש ושנתבונן בזה.
כשאדם יבין את זה ויפנים את זה, אז יהיה לו את הכוחות להתמודד, כי אם הוא יעמוד, אם מעמידים אותו בניסיון של עבודה זרה, הוא מוכן אפילו למסור את הנפש, אז קל וחומר שאדם יוכל למסור, מוכן להקריב כדי לא לחטוא, ולעשות פחות ממסירות נפש כדי להתגבר על יצרו. אז אם אדם כך יחיה ויתבונן בדבר הזה, מה קורה בשעה שאדם חוטא, איזה חיץ הוא עושה בינו לריבונו של עולם, ואיזה מקום הוא מפיל את הנפש האלוקית שלו מטה מטה, יהיה לו כוחות לנצח כל חולשה. ההתבוננות הזאת, רוצה להפנים אותה, שאדם מתבונן, מה זה עושה לנפש שלו בשעה שאדם חוטא, אז יהיה לו כוח לנצח. אנחנו עוברים עכשיו לנושא חדש. מפרק חווה ועד פרק למד ב' בערך. זה הנושא שצריך לעבוד את השם בשמחה. כלומר, אנחנו קודם נתבונן בזה. אין שום סיבה שבעולם שאדם יהיה בצער. כי אם אדם מתבונן, הוא יגיע לידי הבנה כזאת, שבעצם כל מה דוד רחם הייתה מביא, הכל לטובה, ושום דבר, כל הנהגה של הקדוש ברוך הוא עם האדם, זה הכל לטובתו. כל מה שקורה לו זה הכל לטובתו. ואין שום סיבה להיות בצער, אלא כשאדם עושה חשבון נפש, במכוון, הוא אומר עכשיו הוא רוצה לעשות חשבון נפש ולראות מה הוא צריך לתקן ולראות אם דברים שנכשל בהם והוא רוצה לחזור בו והוא מצטער, זה אפשר, זה נכון. הצער הזה הוא נכון. אבל מיד אחרי שהוא עושה חשבון נפש הוא צריך להיות בשמחה שהוא עשה חשבון נפש. ואף על פי שזה גרם לו בוננות, הוא ראה שהרבה דברים לא היה בשלמות, והרבה דברים נכשל, ואוי ואבוי לאיפה הוא היה, אבל ההתבוננות הזאת הייתה התבוננת נכונה, וממילא צריך לגרום לו לשמחה. אז למה צריך שמחה? מה התפקיד של שמחה? כי כשאדם יש לו מוטיבציה, מוטיבציה לעשות דברים, הוא עושה אותם נכון, יש לו כוח לעשות אותו. צריך מוטיבציה, הוא לא אומר את הביטוי מוטיבציה, אבל הוא אומר צריך אמביציה, רצון, חפץ, גם אמביציה הוא לא אומר. זאת אומרת, כשאדם נמצא במאבק עם מישהו אחר, אם הוא רוצה לנצח, אז זה נותן לו המון כוחות. יכול להיות שיש לו המון כוח פיזי, אבל השני יש לו יותר חשק ורצון לנצח אותו, הוא ינצח אדם יותר חזק ממנו, כי הוא מפעיל את כל האנרגיה שלו הפנימית. וזה, אז קיים את המצוות בשמחה, זה לעשות אותם בעוצמות, נותן כוחות עצומים. ברם, אנחנו נראה את זה בפנים, ברם כגון דה צריך להודויי כלל גדול. כי כמו שניצחון לנצח דבר גשמי, כגון שני אנשים המתאבקים יחד זה עם זה, להפיל זה את זה. הנה אם האחד הוא בעצלות וכבידות, ינוצח בקל ויפול גם אם הוא גיבור יותר מחברו, בכוח, יותר מחברו. ככה ממש בניצחון היצר. אי אפשר לנצחו בעצלות וכבידות הנמשכות מעצבות. כן, אז בעצם הביטוי המדויק, לא צער, אלא עצבות. עצבות זה דבר, זה חולי. נמשכות מעצבות וטמטום הלב כאבן, כי אם בזריזות הנמשכת משמחה ופתיחת הלב וטהרתו מכל נדנות דאגה ועצב בעולם. זאת אומרת, להיות עצוב זה מחליש. בעצם עצוב הוא מתכוון, אפשר להסביר, אדם עצוב זה רע לו, הוא קצת מיואש. אז כשאדם שקצת מיואש, אז אין לו...
אין לו תקפות, אז אין לו, אין לו כוח, חושב שאי אפשר, אי אפשר להתגבר על המצב שהוא נמצא בזה, וזה גורם לו, כמו שהוא אומר, כבידות, מן אפתיות, כי הוא איבד את הרצון לנצח את, את ההתמודדויות שהוא עומד בפנים. אז אי אפשר לנצח בעצלות וכבידות הנמשכות מטמטום הלב כאבן, כי אם בזריזות הנמשכת משמחה ופתיחת הלב את הערתו מכל נדנות, דאגה ועצב בעולם. מה שכתוב בכל עצב יהיה מותר, פירוש שיהיה איזה יתרון ומעלה מזה, כלומר כתוב שהפסוק במשלי אומר שיש מעלה בעצבות, אז הוא אומר, הנה אדרבה, מלשון זה משמע שהעצב מצד עצמו אין בו מעלה. רק שיגיע ויבוא ממנו איזה יתרון, והיינו השמחה האמיתית בהשם אלוקיו הבא אחרי העצב האמיתי, לעתים מזומנים של אבונותיו, על אבונותיו במר נפשו ולב נשבר, שעל ידי זה נשברה רוח חתומה וסתרחה ומחיצה של ברזל המפסקת בינו לאביו שבשמיים, כמו שכתוב בזוהר, על פי על הפסוק רוח נשברה, לב נשבר, גומר, ואזי יקום בו רשע דקרא, תשמעני ששון ושמחה, אשיבה לי ששון אישך, ורוח נדיבה תשמחי. זאת אומרת ככה, אם אדם מתעצב בזמנו, בזמנים מזומנים, איתים מזומנות, ועושה חשבון נפש, זאת אומרת, היה, יש לו מה לעשות חשבון נפש על חולשות שפקדו אותו ועל זה שהוא נכשל דרך כמה וכמה דברים, לא התאמץ מספיק בקום עשה, ונכשל אולי בכמה דברים ולא תעשה, דברים של רבנן, או על כל פנים היו לו כישלונות. אז כישלונות הם יוצרים מחיצה בינו לבין ריבונו של עולם. איך שוברים את המחיצה הזאת? אבונותיכם מבדילים ביניכם לבין אלוקיכם. כשאדם חוזר בתשובה ועושה חשבון נפש וליבו נשבר בקרבו על משהו נכשל, אז הוא שובר את המחיצות הללו שמבדילות בינו לבין ריבונו של עולם. זאת אומרת, החשבון נפש והלב נשבר ונתקה אלוהים לא תבזה, אז זה מביא אותו אחר כך לדיבוק בריבונו של עולם, וחוזר להיות שמח. תשמעיני ששון שמחה וכו'. זאת אומרת, המקום של העצבות הוא רק בזמן שאדם עושה חשבון נפש, ולא כל הזמן לעשות חשבון נפש. בו הייתי מזומנות לחשבון נפש, והזמנים האלה באמת העצבות היא במקום. מה המקום של עצבות גם בזמן הזה? כי אם עצבות זה ייאוש וחוסר מוטיבציה, אז יותר מאשר אדם מצטער מאוד ויתחרט. לא, לא, זה מה שאני רוצה להגיד. הצער בזמנים האלה בעצם זה עצבות, זה יותר צער מאשר עצבות. זאת אומרת, אדם מצטער, זה לא בדיוק עצוב. אבל עצב, יש לזה שני מובנים. הוא עצוב כי הוא על החולשות, אבל מפני שהוא רוצה להיות מדובק, כן? אז יש לו, זה לא שהוא, העצבות הזאת שוברת אותו, לא, זה לא עצבות של ייאוש, זה עצבות של חשבון נפש. אני זוכר נכון, שאלה שאלה שאני אומר שהוא אמר שהוא מתחרט על זה שהוא חטא, לא מספיק שהוא חטא, או לא זוכר אם הוא נכון חטא, אבל מספיק שהוא חטא, הוא עוד חצוף כאילו לחכות עם זה, מאוד משך, הוא לא. נכון. אז כאילו יוצא שכאילו, לצערנו הרבה פעמים, נגיד מהאדם מדיבה בסדר, יש לנו צריך לבקש, סליחה מהשם על הביטול תורה. כאילו יוצא שמלאך היום החשבון נפש הוא לא רק בלתי מזמן, יוצא שמלאך היום נפגשים איתו. נכון. זה ברור, זה המצב האידיאלי שאדם, המצב הדיאל שלא חוטא, אבל אם הוא חוטא שמיד יחזור בתשובה ולא יתעכב עם התשובה שלו, זה נכון. יש חשבון, יש מה שאדם כל רגע ורגע צריך להיות באמת בתודעה, שרק לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא, ואם היה איזה, ולא לדחות אף פעם את התשובה,
ויש גם זמנים שעושים חשבון כללי, כמו עשרת ימי תשובה, כמו בלילה לפני שאדם הולך לישון, פעם בשבוע, כל אחד לפי הסדר שהוא קובע לו, שאז הוא עושה הסתכלות כוללת, מה היה כל היום, כל השבוע, תוכנית לשבוע הבא, איך זה בשבוע הבא יותר טוב, נגיד. כן? זאת אומרת, העתים המזומנות האלה, אז יש לזה מקום. אבל חוץ מזה, לא. צריך להיות בשמחה. אבל כאילו, זה כן גורם לנו לפעול למלא עצם במהלך היום. מה? למרות שיש לנו עתים גדולות, הצורך הזה לעשות תשובה כל הזמן, הוא כן גורם לנו לסוג של עצם במהלך כל היום. אדם שכל הזמן עושה תשובה, אז הוא לא כל כך נכשל. לא, כאילו, אדם, זאת אומרת, כל הזמן הוא נכשל ועושה תשובה, מה זה, זה לא הסדר. כן, אבל... אם אדם הוא כל הזמן בתודעה שצריך להיות בסדר, אז לא כל הזמן הוא עושה תשובה. כל הזמן הוא עושה תשובה מבחינת ההתקדמות, שהוא מתקדם כל הזמן יותר ויותר, אבל לא מפני שהוא נכשל, כל פעם נכשל ועוד פעם נכשל בשביל בתשובה, נכשל בשביל זה, הוא עושה צחוק מעצמו. כן, מה זאת אומרת? הרגע שבת בתשובה ואחרי רגע עוד פעם צריך סיבה לעשות תשובה חדשה? איזה מין... נפש זה, זה אדם, הוא, זה לא תשובה בכלל. אם אדם עושה תשובה ומיד עוד פעם נכשל, איזה מין תשובה זה? כאילו, לדוגמה, כשיבואו את דברים שונים, יש אנשים שזכו את הכל, אבל נגיד... רבנו יונה מתכוון, אם אדם פעם בשנה, מיד צריך לחזור בתשובה. פעם בחודש, לא, כל רגע עושה, כל רגע הוא חוזר בתשובה, כל רגע הוא נכשל, מה זה הדבר הזה? זה הוא רציני או... רשעים, כל ימי הם חרטה, הם מתחרטים וחוזרים ונופלים, מתחרטים ונופלים, מתחרטים ונופלים, זה לא, זה רשעים, צדיקים הם לא נופלים כל הזמן, כשהם נופלים אז צריך להזדרז ולעשות תשובה. כן. מה עם צער על המצב של הדור? חורבן, השכינה. אתה מדבר עכשיו לא על החטאים של האדם באופן אישי, אלא על הכלל. נו, וגם כן צריך לקבוע עתים מזומנות, כמו שחכמים תקנו לאנשים צדיקים, לעשות תיקון חצות. או מפעם לפעם, כן, אבל לא כל הזמן צריך אדם להיות בצער על החורבן. אלא אם כן הצער הזה צער בונה, לא צער מדכא. אם זה צער מדכא, אז הוא בסוף לא, אין לו כוחות לעשות דברים, הוא מיואש. אז הוא ראשי כל הסביר לנו שאת הפסוק הזה, בכל הצב יהיה מותר, אל תקחו את זה כשיטה, אלא זה לעתים מזומנות, וזה הטעם הפשוט לתיקון אריזה, לומר מזמור זה אחר תיקון חצות, קודם הלימוד, כדי ללמוד בשמחה אמיתית. בשמחה אמיתית בהשם, הבא אחר העצב שיש לשמחה זו יתרון, כי יתרון האור הבא מן החושך. כלומר, אחרי שעדיין היה עצוב בחשבון נפש, אז אחר כך השמחה שלו היא שמחה מיוחדת, כי זה בולט, האור בולט לעומת החושך, כשהחושך פתאום נדלק האור, אז אותו דבר היה אדם במצב רוח כזה חשוך, ואז הוא חוזר להידבק בקדוש ברוך הוא, ואז השמחה היא גדולה במיוחד. כמו שכתוב בזוהר על הפסוק, וראיתי שיש יתרון לחוכמה מן השכלות, כי יתרון האור מן החושך. ודי להבין. ומקרא מלא דיבר הכתוב, תחת אשר לעבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, ונודע לכל פירוש אריזל על פסוק זה. מה הפירוש אריזל על פסוק זה? תחת אשר לעבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. אז הפירוש הוא, לא כפי שאפשר להבין בפסוק, היה לך כל הכל, ואז לא עבדת את השם אלוקיך. אז בגלל זה בא תוך אחריו, בגלל זה באים כל העונשים.
אלא תחת אשר למדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, יותר משמחה ובטוב לבב שאדם שמח מרוב כל. כלומר, מה הדבר שהכי יכול אדם לשמח את הבן אדם? פייס, שכר כמה סכום גדול במפעל הפייס. אתה יודע, מה אתה הכי היית שמח דברים גשמי? אתה לא שמח דברים גשמי. אז אדם יעשה לו את החשבון, מה יכול להיות הדבר הכי משמח אותו? אז בעבודת השם השמחה צריכה להיות יותר גדולה מזה. כי להיות קרוב לריבונו של עולם, אין זה שמחה יותר גדולה מזאת, זה השמחה הכי גדולה. עבודת השם צריכה להיות בשמחה עצומה, לא שמחה סתם, בשמחה עצומה יותר מרוב כל. זה משמעות הפסוק. גם הספר העיקרי מדבר על הפסוק הזה, ואומר, גם כן אומר שצריך לעבוד את השם בשמחה. הפסוק הזה אומר שצריכים לעבוד את השם בשמחה. ואיך הוא מסביר את הדבר הזה? תחת אשר לעבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. שאין לפרש, הוא אומר שזה, שהיה לך הכל, אלא, אני לא זוכר, אני צריך לשכח כרגע הבירור שלו, אבל כל פנים, הוא מוכיח מהפסוק הזה, שלא רק חייבים, לא רק חייבים לעבוד את השם, אלא חייבים לעבוד את השם בשמחה. עכשיו, אז איך עושים את זה? יש דברים שמצערים את הבן אדם. איך הוא יעבוד את השם בשמחה? צריך לעשות בירור. והנה עצה יוצא, לתאר ליבו מכל עצב ונדנות דאגה ממילי דאלמה, ואפילו בני חיי ומזוני, כלומר, מדברים שהכי חשובים לבן אדם, בנים, בריאות, חיי, פרנסה, מודעת זאת לכל, מאמר רבותינו זיכרונם לברכה, כשם שברך על הטובה וכולי, ופרשו בגמרא לקיבולי בשמחה, כמו שמחת הטובה הנגלית ונראית, כי גם זו לטובה, רק שאינה נגלית ונראית לעיני בשר, כי היא מעלמא דתקסיא שלמעלה מעלמא דתגליא. שוב קי, משום שעלמא דתגליא זה ואף קי, משם הוויה ברוך הוא, ועל מדית קסיה הוא יודקי. וזה שכתוב, אשרי הגבר שאתו יעשינו יד. זאת אומרת, כל מי דוד רחמנה לתו אביד. אז אם קרה לאדם צרה, שמאוד מאוד חסרה לו, משרף הבית, אסון קרה, צריך לקבל בשמחה. אף על פי שהברכה היא לא, לא ברכת הטוב והמיטיב, רק לעתיד לבוא צריכים להגיד הטוב והמיטיב. ובעולם הזה הברכה על צרה היא ברכה של דיין האמת. אבל להגיד את זה בשמחה. להגיד את הברכה הזאת, שהקדוש ברוך הוא דיין האמת, ואת זה צריך להגיד מצווה לקיבולי בשמחה, כמו איך אומרת הגמרא במסכת ברכות. למה? כי זה גם טובה. אבל זה טובה נסתרת. וטובה נסתרת היא בעצם יותר גדולה מטובה גלויה. כי טובה גלויה היא מוגבלת בגודל שלה. טוב וכמות כזאת. וטובה עמוקה, אז היא כל כך גדולה, שבעצם לא רואים אותה. כמו שמשהו, מה אנחנו רואים ברוחניות, מה שהדבר יותר מופשט, יותר רוחני, פחות נראה לעיני בשר, פחות מורגש, אבל הוא לא פחות מציאות, הוא יותר מציאות.
כל הקרניים והגלים הם כוחות עצומים שיש במציאות, אבל הם לא נראים. אדם שומע, עובר הכל באוויר, איך הוא עובר, איך הוא מגיע לי לאוזניים, אי אפשר לראות את הכל, אבל הוא נמצא, הכל נמצא. זאת אומרת שהטובה האלוקית, כשהיא מאוד מאוד גבוהה, היא לא, אי אפשר לראות אותה, אבל היא טובה. וזה מה שכתוב, אשרי הגבר אשר תייסרנו יה. יוד קי זה שתי האותיות הראשונות של שם הוויה, שהן עליונות מאוד מאוד, מעל המציאות. ושתי האותיות האחרונות הן כאילו הופעת הקדוש ברוך הוא במציאות. שם וו קי זה כאילו הופעת הקדוש ברוך הוא מציאות, והאותיות העליונות של שם הוויה הן אותיות של למעלה מהמציאות, שאי אפשר להשיג אותן אבל, אבל מציאות טובה מאוד, מציאות עליונה. זאת אומרת, זה מעלמא דאיתקסיא שלמעלה מעלמא דאיתגליא, שהוא וו קי משם הוויה ברוך הוא. ועלמא דאיתקסיא הוא יוד קי. וזה שכתוב, אשרי הגבר אשר תייסרנו יה. מן המיצר קראתי יה. כשאדם נמצא במיצר, הוא קורא בשם אותיות עליונות, ששם, שם, כלומר, הטובה נסתרת. ולכן אמרו אבותינו זיכרונם לברכה, כי השמחים בייסורים, עליהם הכתוב אומר, ואהבם כצאת השמש בגבורתו. כי השמחה היא מאהבתו קרבת השם יותר מכל חיי העולם הזה. כלומר, אדם שמח בייסורים, מקבל אליו את הייסורים בשמחה, כאילו קיבל איזה מתנה. זה מדרגה מאוד גבוהה, שאדם מבין שהייסורים הם ממרקים, שהייסורים הם מתארים, שהאיסורים הם בעצם כמו תרופות, תרופות מרות, או שאוכלים אותם דרך הפה וזה מגעיל, אבל זה תרופה, או ששמים את התרופה על פצע והיא בוערת וכואבת, אבל זה תרופה, זה מרפא, זה משמח שהוא הולך ומתרפא, משמח שה... הטיפול הרפואי פועל עליו. אז זה מדרגה, השמחים ואיסורים, עליהם הכתוב אומר, ואהבם כצאת השמש בגבורתו, כי השמחה היא מאהבתו קרבת השם יותר מכל חיי העולם הזה, כי דכתיב, כי טוב חסדך מחיים. כלומר, בחיים הוא סובל, אבל הוא אוהב את, שמח בקרבת השם. וקרבת השם היא ביתר שאת ומעלה לאין קץ בעלמא דאיתקסיא, כי שם חוויון הוא זו, ויושב בסתר עליון. כלומר, להבין, ברגע שלא רואים את אור השם, זה מדרגה יותר גבוהה, שאדם מבין שהוא נמצא כאן בסתר, יש כאן, יושב בסתר עליון, יש כאן סתר, אז זה שם, ריבונו שלם נמצא בסתר הזה. ועל כן זוכה לצאת השמש בגבורתו, לעתיד לבוא שיציאת החמה מן הרתיקה, שמחוסה בו בעולם הזה, ולעתיד תתגלה מכיסויה. דיינו שאז יתגלה אלמא דאיתקסיא, ויזרח ויאיר בגילוי רב ועצום לכל החוסים בו בעולם הזה, ומסופפים בצילו צל החוכמה, שהוא בחינת צל ולא רב וטובה, נראית, ודי למבין. זאת אומרת, באמת שמה בגמרא, בגמרא במסכת ברכות כתוב, שבעולם הזה אומרים בדיין האמת, אבל עתיד לבוא, יגידו הטוב המתי. ועל מה יגידו הטוב המתי? על הצרות. כי הראו שהצרות הן טובות. כלומר, בעולם הזה לא רואים שהצרות הן כואבות. והן צריכות גם לכאוב. אם אדם לא יסבול מהן, אז זה לא ימרק אותו. אם אדם לא יהיה חושים של צער, ויבואו לצרות, והוא שייטה, לא מרגיש בצרות. זה לא משפר אותו, זה לא עושה לו שום דבר טוב. אבל אדם שמח באיסורים, הרב צבי יהודה היה אומר, הוא מתייסר ושמח, לא שהוא לא מרגיש את האיסורים, כזה מופשט כזה לא מרגיש את האיסורים, וזה לא מעזר לו.
אבל זה יהיה גם פטנט, שאם אדם כל כך שמח, ואף פעם האיסורים לא מציקים לו, אז זה מטעם להביא לו איסורים. כי זה לא עובד. זה שיטה, זאת אומרת, זה דביקות גדולה, שאדם דבק בקדוש ברוך הוא, והאיסורים לא מכבידים עליו. אז הם לא, אז אין טעם להביא עליו איסורים. אבל זה מדרגה עליונה. אם האיסורים אבל גורם לו דווקא רחוק מעבד השם, כי הוא פחות לומד תורה, הוא פחות נקרא מצוות, אז הוא לא, אז הוא לא ניגש בגישה נכונה. אתה מתכוון איסורים של ביטול תורה? נגיד הוא חולה, כן. מה? נגיד אדם חולה, שוכב במיטה כל היום. טוב, אז יש איזה תפקיד. יש תפקיד של מירוקים. זה, יש איסורים, יש איסורים של מירוק, וזה גורם, ואז איסורים שיש בהם ביטול תורה, ויש איסורים שאין בהם ביטול, זאת אומרת, שבלי ביטול תורה, זה איסורים שבאים להרים את האדם עוד יותר גבוה, לא על חטאיו, אלא לרומם אותו מהמקום שהוא נמצא, לרומם אותו למקום עוד יותר גבוה. איסורים של אהבה. אבל הספר יקראים אומר ששמחה היא בגלל שאדם יש לו יראה ויודע לעבוד השם, אז הוא שמח. לא שמעתי טוב. שבגלל שאדם יש לו יראה ויודע לעבוד השם, אז הוא שמח. כן. ספר העיקרים אומר, איך אפשר לעבוד את השם ביראה? בשמחה שהוא ירא. הרי יראה ושמחה זה לכאורה תרתי דסתרי. ואז הוא מסביר שכיוון שיראה זה דבר נכון, ואדם עושה את הדבר הנכון, אז צריך לשמח אותו. מצד אחד הוא נרתע וירא מריבונו של עולם, ולכאורה יראה היא קצת מדכא, היא קצת פחד, כן? אבל הוא, זה פחד צודק, זה פחד נכון, מקדוש ברוך הוא צריך להיות ירא. וכיוון שזה נכון, אז צריך להיות בשמחה. זאת אומרת, כך הוא מסביר. כל כך אוהב את השם שהוא מקבל אותם ולא פוגע בשמחה שלו. כי יש לו דברים יותר חשובים. להטיל לבוא אדם לא יתייסר, או שהוא יתייסר ואף אחד יברך הטוב האמיתי? אני מבין שהוא יתייסר, והוא ירגיש שזה כל כך טוב, שיברך הטוב האמיתי. וזה גם יברך? הוא יראה שזה טוב, הוא יראה שהאיסורים זה דבר טוב. קשה להגיד שהוא, של עתיד לבוא מה, אז לא יהיה איסורים, אז זה לא, אז מה פלא שהם מברכים הטוב האמיתי. זאת אומרת, לעתיד לבוא יתגלה אור השם, והתברר שהאיסורים הם גם דברים טובים. יש סיפור, לא יודע אם המגיד ממזריץ', מספרים על זה, על כמה אני חושב, שהוא אמר שהוא יעלה לעתיד לעולם הבא, לשמיים, הוא כבר שם יעשה צעקות שיביא את הגאולה ושלא יהיו יותר איסורים. והנה הוא עלה לשמיים והשינויים לא חלו. אז הוא אמר, אז הוא נתגלה לתלמידים ואמר, עליתי לשמיים וראיתי איזה טוב האיסורים האלה מביאים, ולא יכולתי לפלל שלא יהיו איסורים. אז זה תלוי מאיזה מקום מסתכלים. מסתכלים במבט עליון, אז האיסורים נראים אחרת. זאת אומרת, יש כאן רעיון מאוד עמוק, שהקדוש ברוך הוא יושב בסתר. מדרגות כמה שיותר עליונות, הן יותר נסתרות.
זאת אומרת, להפך ממה שאדם בעולם הזה מרגיש. מה שאדם חושב, מה שיותר נראה, מה שיותר מוגש, זה יותר חזק, זה יותר אמיתי, זה יותר עוצמתי. וזה מהפך, האמת היא מהפך. שמה שיותר גבוה, יותר עליון, יותר נישא, פחות מושג. יותר נסתר. אז איסורים הם ההפך מדבר משמח, מטוב. זאת אומרת, הטוב הוא מאוד מאוד מוסתר, מאוד מאוד מוסתר בתוך האיסורים. זאת אומרת שהטוב הוא עמוק מאוד, הוא מאוד מתקן, הוא משהו מאוד מאוד פנימי. אז מי ששמח ומבין את זה, אז הוא יבוא אביו, כסת השמש בגבורתו. אז עד עכשיו הוא הסביר לנו בעצם את שבמיסורים פיזיים, מיסורים גופניים, מיסורים שאדם מתייסר, שמסיבות, כמו שהוא אמר, בני, חיי, מזוני, יש לאדם מיסורים כאלה, צריך את האיסורים האלה לקבל באהבה ולהבין בעצם שזה טוב, ולא לקבנס לעצבות ולייאוש ולתסכול, אלא אדרבה, לשמוח בהם, לראות כאילו הקדוש ברוך הוא רוצה למרק אותו, הקדוש ברוך הוא עכשיו עושה לו דבר טוב יותר גדול מהטובה שיכול להביא, אם מביא לו טובה, זה לא היה מרומם אותו כמו שהאיסורים האלה מרוממים. להבין שהמצב הזה הוא מצב בונה, ובונה באופן עמוק מאוד מאוד, ולהיות בשמחה. אז בעניין דמילי דאלמה אין סיבה להיות עצוב אף פעם מצרות שבאות לעולם. זה מדרגה מאוד גדולה. אבל זה מה שצריך לשאוף. עכשיו, אבל יכול להיות, אבל במילי דשמיה, אדם מתעצב בצדק שהוא נכשל, שהוא לא בשלמות, בשקידת התורה, בהירורים מסוימים, בקורות, אנשים וכדומה. ועצבות כזאת לכאורה היא עצבות מצודקת, שאולי בסדר. אבל גם זה הוא אומר, מתי בא עם העצבות הזאת? מתי בא העצבות הזאת? בשעת התפילה? בשעת התפילה אתה צריך לעמוד לפני השם להתפלל. בשעה שאתה לומד, אתה מופרע, אתה מתעצב שאתה לא בסדר ואז אתה לא לומד טוב, זה הגיוני שאדם במקום לעשות את רצון השם, אז הוא מתעצב שהוא לא עושה את רצון השם. זה לא הגיוני. מתי זה הכל? אלא מה? אולי בשעה שהוא עוסק בעסקים, אז הוא לא לומד, ואז הוא מתעצב שהוא לא עושה את רצון השם. אז מה זה העצבות הזאת, הוא אומר, זה עצבות לא נכונה. גם מי שאתה עושה, מה פתאום זה בא לו? מה, הוא בעל גיא ושהוא חושב שהוא לא יכול להיקשל ולא... מה היא העצבות הזאת? העצבות הזאת הרבה... לפעמים אני באמת נשאל על ידי תלמידים שמרגישים שהם חסרים ולא מושלמים ולא יודעים איך לצאת מזה. זה עצבות חולנית, זה לא עצבות בריאה. עצבות, כמו שהוא אומר, יש לה מקום רק בשעה שאדם עושה חשבון נפש. אז גם במילי דשמיא אין מקום לעצבות. רק הוא יסביר מסיבות השונות, אין סיבה. אין סיבה להיות עצוב. ולכן צריך תמיד להיות בשמחה. זה לעבוד על הנפש, זה בריאות. הדיאת שקדוש ברוך הוא כל הזמן רוצה את טובתנו. וכל הזמן הוא משגיח עלינו, וכל הזמן זה, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בשביל להיטיב לעולם. כל הזמן הקדוש ברוך הוא טוב, טוב שלם. אם אדם בונה לעצמו את הדבר הזה, יש לו ביטחון, ויש לו שמחה, ויש לו המון המון כוחות. הוא יכול להוציא המון כוחות פנימיים שיש בתוכו, הוא יכול להוציא אותם מן הכוח על הפועל. והתנאי הזה שיהיה לו אמונה, ביטחון ושמחה.